הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים קוף ו', קוף ז', קוף ח', בפרשת וירא. אנחנו נמצאים באות שין נון ט' בעמוד קופי, ומיד עוברים לעמוד קוף ו'. וכך כתוב באות שין נון ט'. ואתה השבש את האיש כי נביאו. כך אומר הבורא יתברך, כך אומר הקדוש ברוך הוא לאבי מלך. רבי יהודה פתח ואמר, רגלי חסידיו ישמור וגומר. חסידו כתיב, חד ודא אברהם, לקרות שבריחו נתיר להתאדיר, ולא עדי נתירו מיני לאלמין. מה דה אמר רגלי דאיתתי, לקרות שבריחו שדר שכינתי אימה. ונתר לה תדיר. שינון תת הסולם. ואתה השב אשת האיש כי נביאו. רבי יהודה פתח ואמר, רגלי חסידיו ישמור. מה הכוונה? שואל, חסידו כתיב, לא חסידיו, בלי יהוד. שהמשמעות חסיד אחד. אז מה הכוונה? אומר, זהו אברהם, שלא הסיר שמירתו ממנו לעולם. הקדוש ברוך הוא לא הסיר שמירתו מאברהם לעולם. מי זה אברהם? ממידת החסד. ומה שאמר רגלי ולא רגל, זוהי אשתו של אברהם. דהיינו, שגם שרה ממנו, גם היא שמורה, שהקדוש ברוך הוא שלח שכינתו אימה, ושמר אותה תמיד. דהיינו, גם הנשמה, וגם הלב, וגם הגוף, שניהם שמורים. כיצד הם שמורים? הנשמה, שהוא צד השכל, או צד המוח, שמור מטעם מידת החסד, שהוא אמונה. ושרה, הלב, שהוא מבחינת הגוף, גם שמור. איך שמור? על ידי אהבה. שהיא השכינה הקדושה, שהיא היחד. לכן הכוח של הנשמה הוא כוח של נתינה. כמו הכוח של הבורא, כי זה מייצג את צד הבורא בבריאה. והיא צריכה להיות בגאווה גדולה על הגוף, כי היא צריכה לשלוט ולהוביל את הגוף. ולא צריך לשלוט עליה. מתי אפשר לשלוט על מישהו? רק כאשר יש לו רצון לקבל. אם אין לו רצון לקבל, אין איך לשלוט עליו. כשיש לו רצון להשפיע, אי אפשר לשלוט עליו, אבל כשיש לו רצון לקבל, אז על פי הרצון לקבל אפשר לשלוט עליו, לתת לו, לקחת לו וכן הלאה. ולכן הנשמה שצריכה להיות מנהיגה יכולה לוותר על כל הרצון לקבל שבה. ולכן היא צריכה לקנות אמונה. כי אמונה היא מעבר לרצון לקבל. לעומת זאת הגוף, שהוא צד האישה, מה הדבר שהכי רוצה הגוף? זה השתייכות. השתייכות לנשמה. רוצה את היחד. לכן מה ששולט שם זה השכינה הקדושה. ואלה בית הבחינות שבהם שומר הבורא יתברך. על צד הזכר ועל צד הנקבה. לצד הזכר השמירה שלו, הוא, אם הוא יהיה בעל אמונה, דהיינו כוח לוותר על הרצון לקבל. משפיע, נותן מעצמו. וכוח הנקבה, הכוח להיות יחד, שיהיה הכוח של השכינה הקדושה. זו השמירה. אז אם אדם רוצה לדעת אם הוא שמור או לא, שידע שזה המקום של השמירה. אז אם זו השמירה מלמעלה, למה אנחנו צריכים לעשות משהו מלמטה? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא לא נותן אם אין כלי. ואם אנחנו לא נייצר השתוקקות מצידנו לבחינות הללו, אז הוא לא ייתן לנו מלמעלה. זה ודאי שזה ניתן מלמעלה. אבל, בתנאי שאנחנו רוצים את זה מלמטה. עוד שס. שישה סדרי משנה, שס. דבר אחר.
מרגיל החסידה ושמורו. חד דה אברהם. דקות שבריחו, אז אל ימי תדיר. בגין דלו, יחלון לנס כלי. ורשעים, בחושך ידמו. אילן, אינון מלחין, דקת הלקות שבריחו, בהאול אליה, דרטף בתראיו. שין סמך הסולם. דבר אחר, רגלי חסידה וישמור, עוד פירוש, שכתוב, חסידו בלי יוד. שם משמעות הוא אחד. מי הוא? זהו אברהם. שהקדוש ברוך הוא הלך איתו תמיד. אבל גם קודם הוא אמר שהוא שומר עליו תמיד. שזה מדובר על אברהם. כדי שלא יוכלו להזיקו. הוא רשעים בחושך ידמו. אלו הם המלאכים שהרג הקדוש ברוך הוא באותו הלילה שאברהם רדף אחריהם. שין סמך א', הדאו תכתיב בחושך ידמו, דא לליה, דתקשר בחשוכה וקט אלון ואברהם רדיף ולליה קט אלון. דאו תכתיב ויחלק אליהם לילה ובעבדה ביקם, ויחלק אליהם לילה דקות שבריחו דפה לגרח מי מנדינה, בגין למעבד נוקמין לאברהם, ובגין כך הורשעים בחושך ידמו, וביקם ויקום מבא אליהם, אלא דקות שבריחו, כי לא בכוח יגבר איש דהו ואליעזר, אהבו בלכודיו. עוד שין סמך א', הסולם. הדאו דכתיב בחושך ידמו. וזהו שכתוב בחושך ידמו. זהו לילה. דהיינו הנוקבה, שנקשר בחושך והרג אותם. אברהם רדף, והלילה הרג אותם. וזהו שכתוב, ויחלק עליהם לילה, הוא ועבדם ויקם. ויחלק עליהם לילה, זהו הקדוש ברוך הוא, שחילק הרחמים מן הדין. אם בחילק הרחמים מהדין, ונשאר הדין לבדו, אז הדין הורג. כדי לנקום נקמת אברהם, ושום זה כתוב, ורשעים בחושך ידם, ויקם, ויקום. היה צריך לומר, לשון רבים, מה זה ויקם? הרי אברהם היה עם חבריו, עם נעריו, כי אברהם ועבדיו ניקו אותם. אלא, על מי כתוב שיקר אותם? זהו הקדוש ברוך הוא שהוא יקר אותם. כי לא בכוח יגבר איש. כי הוא ואליעזר היו בלבדם. כי אליעזר בגימטריה שין י' ח'. מישהו עשה את החשבון? שין י' ח', כן. והנה, והיינו, שין י' ח' ילידי ביתו. שאומר הכתוב. מי זה ילידי ביתו? ביתו הכוונה היא משרתיו. שזה היה עבדו של אברהם אבינו שהיה אליעזר. שין סמך בית. רבי יצחק אמר, ואת עניינן באתר דניזקה שכיח, לא יסמוך ברנש על ניסה. ולא היה באתר דניזקה השתכח כהי, דאברהם עזיל בתר חמישה מלכים למרדה בתריו. אולי אגח הקרבה. אמר ביהודה, כד עזיל אברהם להי, לא עזל להגח הקרבה, ולא סמך על ניסה, אלא צערה דלות, אף כי מביתי, ונטיל ממונה למפרקלי, ואילב דימות בעדי גו שווי, כיוון דלפק חמה, שכינתה דנהר כמי, וחמה חיילין שכר עיניי. באיש האדר דף התראיו, ליקוד שבריחו, קטילון. דאו דכתיב ורשעים בחושך ידם. עשה הרבה בעיות לוט. רבי יצחק אמר,
והרי למדנו במקום שהנזק מצוי, לא יסמוך אדם על הנס. זה כלל. בשביל מה נותן לנו את הכלל הזה? שאלה על אברהם אבינו. אומר רבי יצחק, ואין לך מקום שהנזק מצוי בו, כזה שאברהם הלך אחר ארבעה מלכים לרדוף אחרים ולעשות עמהם מלחמה, ולמה שמח על הנס? לכאורה, עשה פה דבר שלא יעשה אברהם אבינו. אתה יוצא לבד לרדוף אחרי חמישה מלכים כל כך חזקים? אמר רבי יהודה, עונה לו. כשהלך על זה אברהם, לא הלך לעשות מלחמה. ולא שמח על הנס. מה אתה חושב שהוא הלך ללחם איתם? אלא צערו של לוט הוציאו מביתו. ולקח עמו כסף לפדותו. הוא בכלל הלך לעשות איתם מסע ומתן. אמר כמה הם רוצים כסף. נלך, ניתן להם. ואם לא יוכל לפדותו, ימות איתו יחד בשביה. אלא כיוון שיצא, ראה את השכינה מהירה לפעליו. וכמה צבאות מלאכים מסביב לו. בשעיר עדף אחריהם. והקדוש ברוך הוא הרג אותם. וזהו שכתוב, ורשעים בחושך ידמו. דהיינו אדם, אברהם אבינו בכלל לא הלך למלחמה. ראה שהוא נשבע, אמר, אני אלך לעשות פדיון שבויים. לא באתי למלחמה, באתי לשלם מה שצריך. למה הדבר דומה? לאדם שרואה שהנקודה שעליה הוא צריך לעבוד, נשבטה בידי הקליפות. למשל, דוגמה. אדם צריך לעבוד על לעמוד במסגרות. הוא רואה שכל העבודה לעמוד במסגרות נהייתה לו רק בעבודה הגשמית שלו. הוא אומר, לעמוד במסגרות בעבודה הגשמית, להגיע בזמן, ללימוד במכללה או באוניברסיטה, להגיע בזמן לעבודה, לעשות את הדוח השנתי בזמן, וכן הלאה, לשלם מיסים בזמן בבית. הוא אומר, שמה נהייתה העבודה שלי. זאת אומרת שהמקום עבודה, ואני בכוונה קורא לזה מקום עבודה, קילות מחזיק מקום עבודה, הוא לא קדושה. הוא מחזיק את רות אצלו, הוא מקום עבודה. הוא אומר, מקום עבודה הלך למקום של שביה. אם שבו אותו, אני צריך ללכת לפדות אותו. אני לא צריך ללכת להילחם. אני צריך ללכת להסכים לשלם כדי להוציא אותו ממקום אחד למקום אחר. זה עושה אברהם. הדרך של לבוא לומר, אני מוכן לתת פדיון שבועים, זה אני מוכן לתת עבודה כדי לקבל מקום עבודה. אני מוכן להשקיע יגיעה, סליחה, בשביל לקבל מקום עבודה. כי לא אותו מקום עבודה. האם אדם מוכן להשקיע כדי לקבל מקום עבודה? יש בן אדם, לא רק שלא מוכנים להשקיע כדי לקבל מקום עבודה, הם לא מוכנים להשקיע אפילו כדי לקבל משכורת. אם ייתנו להם משכורת, אז אחר כך הם יחשבו, נראה מה הם יכולים לעשות מינימום כדי לתת מעצמם. ופה, אברהם אבינו בא, אומר, אני מוכן לפדות שבויים. מוכן לפדות את לוט שהוא שבוי. כל שכן, אם יש לנו רצון, שאנחנו יודעים שהוא של קדושה, למשל סקרנות. אני אומר, סקרנות, אני חושב שאני סקרנות לדרך תורה, לדרך אמת. שאין לי סקרנות, מה הם החוקים הרוחניים? איך הם עובדים? מה היא אמת? מדברים על זה עם בן אדם, נרדם. למה? לא מעניין אותו. מדברים איתו על פוליטיקה, מה רבי נסע לפרס, מה... זה כבר לא... מה עשה א' לבית? זה מה שמעניין. בן אדם, אבל זה באמת מעניין אותי. מה אני אעשה? מה תעשה? תפדה שבויים. זה מה שעושה אברהם. וגם זה דרך שטוב שאדם יבוא תמיד לראות מה מצידו הוא יכול לתת. לא מה הוא דורש מהשני. כי מלחמה אומרת מה אני דורש מהשני. אברהם לא בא להגיד מה אני דורש מהשני. הוא בא להגיד מה אני מוכן לבוא לתת לשני. הוא הלך עם כסף. שין סמר גים. רבי שמעון אמר. עזה, יהיו רגלי חסידה ושמור, לאברהם. וחד נפק ישתתף יצחק בעדי, ונפלו כמי. ואילם ישתתף יצחק בעדי, דאברהם,
לא השתציעו, הדעות הכתיב, ורושם בראש שלי דמו. כי לא בכוח יגבר איש. אף על גב דחלה, השתקח תדיר בימינה, אילה הווה בסדרה דשמאלה, לית דחיין כמי. שינצה מרגים אל הסולם. רבי שמעון אמר, סודו, רגליך זדה בשמור, זהו אברהם. זה כולם אומרים. שזה אברהם, רגליך זדה בשמור. כשיוצא ללחום עם המלאכים, נתחבר יצחק עמו. ונפלו לפניו. ואם יצחק לא היה מתחבר עם אברהם, לא היה יכול לחלותם. וזה שכתוב, ראשיים בחושך ידם. דהיינו, מי יצטרף אליו? כוח הגבורה. אתה רוצה להילחם? מלחמה לא מספיק עם חסד. צריך גם עם גבורה. ואם יצחק לא היה מתחבר עם אברהם, לא היה יכול לחלותם. זה שכתוב, והוא רשעים בחושך ידמו. למה צריך את כוח הגבורה כדי להילחם ברשעים? מכיוון שבתחבולות תעשה לך מלחמה. צריך לגבור על הגיבור, צריך לשלול את השלילה. שלעיתים המלחמה היא בשלילת השלילה ולא רק בחיוב. מצד התחתון. אף על פי שהכוח נמצא תמיד בימין, שהוא אברהם. למה? כי באמונה יש כוח עצום. שם הכוח העיקרי. עם כל זה, אם הימין לא היה נכלל בצד שמאל, שהוא יצחק, לא היו המלאכים נדחים לפניו. אם כך, צריך שהאמונה תצרף אליה כוח של גבורה. שאתה לא יגיד, לא, אבל אני מאמין בלב. למה לא הגעת בזמן? לא יודע, אבל אני באמת מאמין. אם אתה לא תצרף כוח של גבורה, אתה לא תוכל באמת לקיים את האמונה שלך. לא תוכל לנצח את המלאכים. שין סמך דלת. דבר אחר, רגלי חסידה בשמו. בשעת הדבר נש, רחים לי לקודשו בריחו, קודשו בריחו, רחים לי. בכל מדי הוא עביד ונעתי רוחוי, כדעת אמר, השם ישמור צאתך וברכה, מעתה ועד עולם. דבר אחר, רגלי חסידה בשמו. בשעה שאדם אוהב את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. מוזר. מה, וכשהוא לא אוהב את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותו? האם לא בכל מצב הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו? התשובה היא מדברים מצד הסתכלות האדם. כשאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז אתה יכול להרגיש שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. זה שאוהב אותך תמיד, זה ודאי. אבל לא מדבר ממנו, מדבר ממה אתה מרגיש ממנו. אתה יכול להרגיש שהוא אוהב אותך כשאתה אוהב אותו, אבל אם אתה לא אוהב אותו, אתה לא יכול להרגיש שהוא אוהב אותך. בכל מה שהוא עושה, אם הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, אז בכל מה שהוא עושה, שומר דרכיו, כמו שאתה אומר, השם ישמור צאתך לעולם הזה, ובאוכה לעולם הבא, מעתה ועד עולם. עוד שין סמכי. תחת. כמה חביבות הידי אברהם, לגבי קודשי בריך הודי בכל אתר, דו האזל, לא אבא חייס על דילי כלום. אלא בגין לידם כבי בקודשי בריך הוא, ובגין כך רגלי חסדה בשמור, ודאי איתתי. תכתיב, והמלך לא קרב אליה. תכתיב, כי על כן לא נתתיך לנגוע אליה. עוד שין סמך חי. תחזי, בואו רואה, כמה חביבותו של אברהם אל הקדוש ברוך הוא, לפי מה רואים. כי בכל מקום שהיה הולך, לא היה חושב על שלו כלום. זה נקרא, שאדם אוהב אדם אחר. לא מתחשב ברצונות הפרטיים שלו, אלא בא לקראת האחר. אלא רק להידבק בקדוש ברוך הוא בלבד. שואל, איך אני יכול עוד לעשות כדי להידבק בקדוש ברוך הוא? איך אני יכול עוד לחזק את הקשר? ומשום זה רגלי חסידיו ישמור. מי זה רגלי חסידיו? זו אשתו. כי רגלי רומז על אשתו.
ולא רגל אחת, אלא רגליים ברבים. שכתוב אבימלך, לא קרב אליה. כך שמר עליה. וכתיב, כי על כן, לא נתתיך לנגוע אליה. באמת, אם אדם קשור לשכינה הקדושה, למקום האהבה, אז סתרה אחר, לא יכולה לגעת בה. אבל אם הוא לא קשור לאהבה, אז כל ויכוח קטן הופך להיות לרועץ. כמה פעמים אפשר לראות את זה? כאשר בני אדם הם מסוכסכים, או עמים מסוכסכים, או בעל ואישה, או חברים, או אדם בין כמה רצונות שלו, אז לא משנה, קורה דבר קטן, הוא מיד מתפרק. אם למשל בן אדם אוהב ללמוד, וקשור לאהבת הלימוד, אז לא כל דבר יסיט אותו. אבל אם הוא לא אוהב את הלימוד, והוא רק מכריח את עצמו, אז הוא מתחיל ללמוד, דבר קטן, טלפון אחד יכול להוציא אותו לגמרי מהלימוד. סתם רעב שבא לו לאכול תפוח, או לאכול תפוח, יוצא מהלימוד. זה יכול להיות כל דבר. ולמה זה קורה לו? כי הוא לא באמת קשור באהבה לעניין. לכן צריך לחזק את הקשר. מה עשה אברהם? כל דבר שנגע בו, היה חושב, איך אני יכול לחזק את האהבה בזה? איך אני יכול לגרום יותר לקשר? אבל אם בן אדם רוצה לבוא לסיפוק האישי, אז מה אמרנו כשבן אדם יש רצון לקבל? הוא לא יכול שהנשמה היא זו שתפעל בו. כי הנשמה היא חסרת, היא מייצגת את צד הבורא שהוא חסר רצון לקבל. הפעולה למעלה מהדף שהיא כוח הנשמה, היא נותנת את האפשרות והכוח להיות מנהיג. אבל אם לא, אתה נשלט. כי אתה פועל עם הרצון לקבל. ואתה לא יכול להיות מנהיג, ואז שולטים עליך, מי שולט עליך, סתרה אחר. ואז אתה מתפלא, ואז מה עושים בהכרח? מה שמים? את הצד השני, את הצד האחר. שין סמר ון. בפרו מה כתיב? והנגע השם את פרו, וגומר. על דבר, שרה שתברה. היא אמרה, וקודש הבריך הוא אבי מחי. ובגין כך, הרגלי חסידה בשמור, ורשעים בחושך ידם. הנה פרעה ואבי מלך. וקודש הבריך הוא אבד מאור. דינין בלליה. כי לא בכוח יגמר איש. מה ניש? דאברהם. דכתיב ואתה, השב אשת האיש. עוד שין סבך בה. בפרעה מה כתוב? והנגע. את פרעה וגומר. על מה? על דבר שרה. היא אמרה, שרה אמרה לקדוש ברוך הוא, הכה. והקדוש ברוך הוא היה מכה. כך מספר לנו המדרש. ועל כן כתוב רגלי חסידו ישמור. לא כתוב חסידה וחסידו. הוא רשעים בחושר ידם. אלו הם פרעה ואבי מלך. שהקדוש ברוך הוא עשה בהם דינים בלילה. בחושך. כי לא בכוח יגבר איש. מי הוא איש? זהו אברהם. שכתוב ואתה השב אשת האיש. שהוא נקרא איש. קודם אמרת לי שאליעזר נקרא איש. כן, אבל זה ממרה אחרת. בקיצורו של דבר, כל מה שאברהם בא ונלחם, הוא מכיוון שהוא חיזק את השכינה הקדושה, את הקשר לשכינה הקדושה. כיצד הוא חיזק את הקשר? הצורה שבה הוא חיזק איתה שאמר לה, אחותי את. אמרי, אחותי היא. מה זה אחותי? קשר של אחור באחור, קשר של אמונה. של חיזוק האמונה, של החלטה אמונית שאין בלתה. אנחנו מתחילים מאמר חדש. מאמר עומד על ימינו לסותנו. שין סמר זין. והשם פקד את שרה כאשר אמר, רבי חייא פתח ואמר, והראני את ישוע הכהן הגדול
עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו. לסיתנו, היקרא הייתי להסתכל בי, ויראין את יהושע הכהן הגדול, דאו יהושע בן יהוצדק, עומד לפני מלאך השם. מה מלאך השם? דא אתה צרור עד הנשמתי צדיק צרי רבי, וכל היום נשמתי צדיקה יעקאי מן תמן, ודאו מלאך השם. שין סמך זין הסולם. רבי חייה פתח ואמר, ויראני את יהושע הכהן הגדול עומד לפני מלאך השם, והשטן עומד על ימינו. במקרה הזה יש להסתכל. יש להסתכל בו. ויראין את יהושע הכהן הגדול, זה יהושע בן יהוצדק, עומד לפני מלאך השם. מי הוא מלאך השם? זה המקום שנקרא צרור, שנשמת הצדיקים, הצדיק שורה בו, וכל נשמת הצדיקים נמצאים שם, וזהו מלאך השם שאומר הכתוב. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. מה זה צרור? למה הוא נקרא צרור? צרור זה נשמע כמו צרה. חלב ושלום. צרור זה לא מלשון צרה, זה מלשון צורה. במקום הצורה העליונה, זה הצרור. במקום הצורה המשותפת. האחדות, השכינה הקדושה. שין סמכת. והשטן עומד על ימינו לסיתנו. די יצר הרע, די הוא משוטט ואזיל בעלמה לנתן נשמתין, ולהפק הרוחין ולמיסטי לא נברייתה. לילה בתתה. ודה הוא בשעה דעתי לילה מוכד יצר לאישה. אמינון נביאה שקר, והיה במסטין, לילה בגין די תוקד עם היום. שיצא בחט. והשטן עומד על ימינו לסתנו. זהו יצר הרע, שהוא הולך ומשוטט בעולם, ליטול לנשמות או להוציא רוחות ממני אדם, ממני העולם. ולהסתין על הבריות למעלה ולמטה, להראות את חסרונם. וזה הכהן הגדול, וזה היה בית שהטיל אותו נבוכדנצר ליהושע, הכהן הגדול, לאש. ביחד, עם נביא השקר, ואז היה שטן, מסתין עליו למעלה כדי שיסרף עם מהם. למה? שין סמרטט. דאחי אורחוי, דלה במקלת רגל, בזימנה דסכנה ובזימנה דסער, אשר היה בעלמה. והתלהי רשות למיסטר למה ועדינה, אפילו בלא דינה. כדעת אמר. ויש נספה, בלא משפט. מהו לסתנו? דה ואמר, או כולו יש תזבון, או כולו יתוקדון. דה בשעת הדידייב, התייב ראשיתו למחבלה לחבלה. לא יש לזה זקרה מן חוויה. אין חייביה. שסמכת. כי כך הוא דרכו של השטן, שאינו מקטריג אלה בשעת הסכנה. ובשעה שהצער שורה בעולם, יש לו רשות להסתין ולעשות דין. משהו שכדאי להתגבר על הצער. בלא משפט. מה הוא לסתנו? כלומר, מה הוא מסתין? ואומר
שהיה אומר, או כולם יהיו ניצולים, או כולם יהיו נשרפים. כי בשעה שניתן רשות למשחית להשחית, אין הצדיק ניצל ממנו יותר, מן הרשע. לכן צריך להיזהר, הוא לא עושה הבחנות, אותו רשע. שיניים. ובגין כך, בשעת הדין השריה במטה, באי ברנש לארכה, עד אלו התפס תמן, דעה מחבלה כיוון דשריה חינמי, עביד לזרקה כחיה ויה. וכל שכן, דעבו, תלתר ונקיחד. והבא טבא, דעיות כדון כולו, או השתזבון כולו. בגין דחד, התעבד ניסה, לא התעבד פלגו ניסה, פלגו דינה, אלא כולה כחדה, או ניסה או דינה. משום זה, בשעה שהדין שורה בעיר, צריך אדם לברוח מטרם שנלגד שם בידי המשחית. כי כיוון שהמחבל שורה במקום, עושה גם כן לצדיק, כמו לרשע. וכל שכן שהיו שלושתם ביחד. דיינו יהושע, אמרנו לעמוד קופתת. דיינו יהושע, הכהן גדול, עם שני נביאי השקר. מי היה שם? אחיו בן קוליה וצדקיהו בן מעשיה. והיה השטן תובע, או שישרפו כולם, או שישרפו כולם, או שיצילו כולם. כי כשנעשה נס, אינו נעשה נס וחצי עודין, אלא כולו בשווה, או נס, עודין. לכן האדם צריך להיזהר, כאשר נמצא במקום סכנה, במקום של רשות הרבים. בכלל כשנמצא בעולם הזה, צריך להיזהר. מה יכול באמת לשמור עליו? אז אומר, שאדם צריך להוריד את ראשו, שלא ילקד במציאות הזאת. להיכנס כמו למצב העיבור, כדי שהרחם ישמור עליו. לאן צריך להיכנס בעיבור? בעיבור התורה, בעיבור הקדוש ברוך הוא, כמו בסביבה שתיתן לנו את הכוח של השמירה. השאלה הראשונה. מהו שכתוב רגלי חסידה בשמור ולא רגליו? שאלה שנייה. מהו כוח השמירה על הנשמה ומהו כוח השמירה על הגוף? שאלה שלישית. על מי כתוב רגלי חסידה בשמור? כיצד אברהם אבינו נשמר כאשר הלך לרדוף אחר המלאכים? לשם מה הייתה הרדיפה? שאלה רביעית. כיצד בודק האדם אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותו? לפי עוד שין סמך דלת. עד כאן היום, תודה רבה. רגע, רגע. זהו. מהו דרכו של השטן כאשר רוצה לעשות דין?
זה הכל, אף שלום.